שיר לשבעת המינים, כתבה ריקי זקן. שיר לחיטה ושעורה, המחוללות בשדות. שיר לחיטה ושעורה, בחג השבועות. שיר לגפן ותאנה רעננות. שיר לגפן ותאנה, בחג השבועות. שיר לרימון, שופע אסיס אדום. שיר לרימון, בחג השבועות. שיר לבית, מבשר השלום. שיר לבית, שיר לשלום. שיר לתמר, שיצא היום לרקוד. שיר לתמר, בחג השבועות.